להודות לכם מעומק הלב שבאתם לשיר איתנו לאורו ולזכרו של איתי האהוב שלנו. הרעיון של שירת המונים אשר יוצרת חיבור, אחווה, דרך חוויה משותפת, הולם כל כך את איתי. איתי גדל כאן בסניף בישיבת בלבב שלם. 3 ימים לפני נפילתו צולם איתי על ידי דובר צה"ל וכך אמר: אני איתי, מ"מ בפלוגת החוד של גדוד צבר. בשבועות האחרונים אנחנו פועלים במרחב הרצועה, בגדוד זיתון. מצאנו אמל"ח רב, משמידים מנהרות ופירים משמעותיים של חמאס. צה"ל ינצח, אנחנו פה עד שנסיים את המשימה שלנו. שבת שלום לכל עלם ישראל, אוהבים. עבורנו זוהי צוואתו של איתי. הוא יצא למשימה שהאמין בה, בכל ליבו, וקיבה להשלים אותה. לכן בחרנו לשיר כאן היום ביחד, "לא תנצחו אותי". בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר בוער, ואנשים לעבודה תנועה, ירקות של בית רבן, ומלטיקים. Bye.